מאמי, יש פה 13 מדרגות. בגלל העגלה, זה חשוב. נו, האבא של אשתי היה עם כיסא גלגלים, אז אין שום... זה בסוף, כאילו. הדירה, זה הסלון מהכניסה. פה זה הפינת אוכל. מטבח. מדפסת שירות. זאת אומרת, תמיד יש הכל. כל מה שקרה, כל 3 שנים. כל הציוד. אוקיי. יש פה חדר נוסף. שהוא די מרווח. עם ארון. זה 12, זה 14 מטר מרובע. זה שירותים. מקלחון. יש ארון שירות כזה. וחדר שינה. זהו. המקום